שלום לכולם, כאן אמיר שפר מקליניקת שניים לרפואה סינית. הרבה אנשים שואלים אותי אם יש איזשהם טיפים או תרגילים להקלה על כאבים בעצם הזנב. הרבה אנשים סובלים מכאבים בעצם הזנב או בסקרום בעצם האגן, ואני לא מכיר הרבה תרגילים שהם מאוד יעילים לאזור, מה שכן, יש נקודות לחיצה שאפשר לעשות כדי בעצם להקל על כאבים באזור הזה. אלה למעשה נקודות של דיקור סיני, נקודות שאנחנו מדקרים כדי להקל על הכאבים באזור הזה ולהחיש ריפוי. אז דבר ראשון, כדי שנבין, בעצם האגן, אתם תכף תראו את זה פה, בעצם האגן, הסקרום, בעצם העצה, היא בעצם איחוי של 5 חוליות טס, והיא נראית כמו משולש, ובקצה שלה יש את הקוקסיקס, שזו עצם הזנב עצמה, הקצה של עצם הזנב. הכאב יכול להיות על הסקרום עצמו, בקו האמצע או בצדדים שלו, ולפעמים אפילו קצת מעבר לגבולות של הסקרום. הוא יכול להיות גם בקוקסיקס עצמו, שזה יותר נדיר, אבל זה גם קורה. כאבים שמחמירים בישיבה, בהליכה, בדרך כלל בישיבה יותר קשה. בכל מקרה, אנחנו נעשה את הנקודות לחצה דרך החזה, דרך עצם החזה. עצם החזה הסטרנום היא מאוד דומה לסקרום, ולכן אנחנו יכולים לעבוד כחלק קדמי וחלק אחורי, בעצם לדקר או ללחוץ במקרה שלכם, ללחוץ על הנקודות באזור הזה. אז אם הכאב שלכם נמצא ואתם צריכים למקם אותו במרכז הסקרום, כלומר על קו האמצע, אז אנחנו נחפש רגישות באזור של עצם החזה, אוקיי? במרכז, כלומר על הקו האמצע, ממש במרכז מרכז החזה, קו האמצע, אנחנו נתחיל לחפש רגישות פה באזור של החיבור של הצלעות, הבליטות הקטנות האלה, תמצאו איזושהי בליטה או שקע שהם כואבים, אתם יכולים גם למצוא כמה כאלה, ופשוט לעשות את העיסוי לאזור הזה. אם יש קושי בתנועה, אז אפשר גם לעשות את התנועה המוגבלת כדי להתחיל לשחרר. בסדר? אז זה אם הכאב נמצא לנו על קו האמצע. עכשיו אם הכאב, כמו הרבה פעמים, נמצא לנו באחד הצדדים, מרגישים את האגן כואב, לא ממש גר, אלא אגן, ישבן, אבל ממש באמצע של הישבן ולא לא ממש בשריר עצמו, אז זה אומר שבעצם הכאב ממוקם על הסקרום, אבל בחלק אחד מהצדדים, הפורמנים והחורים האלה שיש בסקרום, אחד הצדדים במין שמאל. אז אם יש כאב בצד שמאל, אנחנו נחפש רגישות בצד ימין של עצם החזה. ומה שאתם עושים, אתם מוצאים את המרכז של עצם החזה וגולשים עם האצבעות ימינה. עד שאתם יורדים מעצם החזה, אתם תראו פה בעצם נקודות רגישות שנמצאות בשרירים, ברווחים הבין ציליים, בעצם כל הצלעות מחוברות לנו לסטרנום. אז אנחנו בעצם מחפשים את הרגישות במרווח הזה. עכשיו, אפשר במרווח, אפשר על העצם עצמה, בדרך כלל במרווח יהיה יותר רגיש. אז תחפשו את הרגישות במרווחים. אתם יכולים גם למצוא כמה נקודות, נניח מצאתם 3 נקודות רגישות, אתם רואים זה קו האמצע שלי ופה אני יורד, ופשוט לעשות את העיסוי הזה, עיסוי יכול להיות חצי דקה, דקה, 2 דקות, אפשר בהפסקות, אפשר בסטים, לפי הצורך. אם בצד שמאל כואב, אנחנו נעשה בצד ימין את העיסוי, ואם בצד ימין כואב, אנחנו נעשה בצד שמאל, בסדר, זה עובר לפוך. ככלל, ככל שכאב יותר גבוה באגן, בסקרום, אנחנו נלך יותר לחלק העליון, אם הוא יותר נמוך, יותר קרוב הקצה, אז נלך יותר לחלק התחתון. אוקיי, דיברנו לצד ימין של האגן, בצד שמאל של הסקרום, בצד שמאל של הסקרום, ברכב האמצע. אבל מה קורה אם הכאב נמצא לנו בקוקסיקס בעצם הזנב, בקצה עצמו, במשולש למטה. אז בשביל זה אנחנו נחפש רגישות בזיזקסיפואיד, הוא הקצה בעצם של עצם החזה. אז אם אתם הולכים על עצם החזה, ככה גולשים עם האצבעות, עוברים אותה, מגיעים למין גבעה, ואז שקע, בדרך כלל זה מבנה ככה. אם תמצאו פה מין מקפצה כזאת, עצם שהיא כמו מקפצה, זה כמו זיז, צף כזה, והוא יהיה מאוד רגיש, זה זיזקסיפואיד, אז תחפשו את הרגישות או עליו ממש, או מאחד הצדדים שלו, או קצת מתחתיו, קצת מעלה, והאזור הזה בכל אופן של הקסיפואיד הוא אזור שבהחלט יכול לשפר את הכאבים בעצם הזנב עצמה, בקוקסיק עצמו. עוד טיפ אחד קטן, אחרון, זה מי שממש רוצה ולא נוח לו ללחוץ על המקום הזה, זה בעצם ללכת דווקא לאחורי הראש, אנחנו הולכים על קו האמצע, גולשים אחורה, נראה אם אתם רואים את זה, גולשים אחורה, אני שימו לב על קו האמצע, ואני יורד ממש מהגולגולת לחיבור של הצוואר, גם פה תהיה נקודה רגישה, יש פה גם סוג של זיסט, אם הנקודה הזאת רגישה, אז אפשר גם עליה לעשות עיסוי עם אגודל אחד או שניים, פשוט להניח את האגודל ולהסיט את הראש אחורה כנגד האגודל, וזה גם אזור הזה שגם משפיע לנו על הקוקסיקס. אז עד כאן טיפים להקלה על כאבים בעצם הזנב. זהו, נתראה בפנים ועוד. זה בפנים.